שם איזה ערבייה שאמרה תצאו החוצה כי הבית הזה ממוקד, הבית הזה התפוצץ, אחר כך נכנסו לבית אחר ליד. אותה אישה הייתה שם? היא אמרה אל תיכנסו פנימה, זה ממולכד. לא נכנסו והבית התפוצץ. אחר כך בעוד בית הבית ממולכד ולא נכנסו. בפעם השלישית שראו אותה, שאלו אותה מיד, היא אמרה אני רחל אימנו. היא אמרה שהיא רחל אימנו ותצאו גם מפה כי גם הוא התפוצץ. זה היה נס כי פה היה באמת כל התחמושת והחבלה שלה. זה נס גלוי אתה אומר. זה נס, כן, חבל על הזמן.